תרגיל 23 היה לנו לחשב את השטח המוגבל, נכתוב זה תרגיל 23, מאגר אנחנו באינטגרלים, במאגר, ביקשו ממני לחשב את השטח, צייר את זה ככה זריז כי אפילו לא צילמתי את זה, את השטח הזה, אוקיי? שכאן היה לנו בעצם y שווה 8, והישר הזה, הפונקציה הזאת זה y שווה x בשלישית. אוקיי? אז מה שאתה צריך לעשות כרגיל, זה סך הכל למצוא את הנקודה הזאת שהיא 0, זה ברור לנו. והנקודה הזו, שהיא בעצם כרגע לא ידועה. אז אני אומר, נמצא את נקודת החיתוך, שזה סתם x בשלישית שווה 8, אני לוחץ במחשבון שורש שלישי, או חושב בראש, מה כפול עצמו 3 פעמים זה 8, אתה יודע? תחשוב, 1 כפול 1 כפול 1 זה 1, 2 כפול 2 כפול 2, קלענו, אז זה 2, x שווה 2. ואז את השטח, נחשב כרגיל, s שווה לאינטגרל מ-0 עד 2 של הפונקציה הגבוהה, שזה 8, פחות הפונקציה הנמוכה, שזה x בשלישית. מפה זה שטויות, זה 8x מינוס x ברביעית חלקי 4, רץ בין 0 ל-2, אתה מוציא פעם אחת 2, אז זה 8 כפול 2 פחות 2 ברביעית חלקי 4, וזה יוצא לי 16 פחות 4, שזה 12. יחידות ריבועיות זה כל התרגיל. בסדר?